עשה! חלקת אחריות צריך לעשות את א', ב', אני רוצה... אל תעשה! אחריות, כל אחד צריך לעשות משהו, יש את א', ב', ג' וד' לעשות. עשה! מתחילים ישיבה, כל אחד מה שמפריע לו עושים פה באמצע, בסדר? יאללה חבר'ה, באמת כל מה שמפריע לכם חבר'ה. באמת, כל אחד מה שבאמת מפריע לו באמצע השולחן. סבבה, יאללה, אפשר להתחיל? אל תעשה! יאללה חבר'ה, יום ראשון, פעולת יום הזיכרון, יש לנו באמת הרבה דברים לדאוג להם. כולכם איתי, נכון? כן. יום ראשון, מה שקורה זה שבאמת... יואו! עשה! יאללה חבר'ה, כולם להיות מרוכזים עכשיו! מה שקורה, אנחנו צריכים לעשות אחד עכשיו לא מרוכזים. אל תעשה! כולם מרוכזים עכשיו, נכון? אין פה... לא נתרכז באמת, זה החלק החשוב. תראו מה אני יודע לעשות. ישיבה. יואו. אין כמו ישיבה בעפולה! טינג!